שלום, שמי יוסי יגילי, מטפל כ-20 שנה ברפואה סינית. אם כואב לך או לך הגב או הצוואר וכבר נטלת את כל הכדורים נוגדי הדלקת או הכאב האפשריים, אבל בכל זאת עדיין קשה לך להסתובב בלילה במיטה, עדיין יש לך כאב צוואר או גב המקרינים לרגליים או לידיים, חבר טוב או הרופא המטפל המליצו לך על דיקור סיני. אבל מה זה דיקור סיני? איך זה עובד? בדיקור סיני אנחנו מדברים על כ-360 נקודות אנרגיה הממוקמות על המרידיאנים. אבחון באמצעות מגע יקבע על איזה ציר מרידיאנים נמצא הכאב, ובהתאם לכך נבחר נקודות לדיקור. אבחון של דופק ולשון יעניקו תמונת אבחון כללית. דיקור סיני מעניק פתרון לכאבים כרוניים מכל סוג. בל נשכח שמדובר בטיפול טבעי נטול תופעות לוואי. תודה רבה.